אני נמצא כאן הבוקר עם יוסי גודארד בחוף בת ים. יוסי, אנחנו מסתכלים פה... אנחנו מסתכלים על סלע אדם. על סלע שאתה קורא לו סלע אדם? אני קורא לו, ככה קוראים לו בספרות. מן זמן. כן. מדוע הוא מכונה כך? מספרים שכשאדם הראשון אכל מעץ הדעת והתחבא, ואלוהים שאל אותו אדם, אדם היקה, הוא בחר להתחבא מאחורי הסלע הזה. אני לא פגשתי אותו שם, אז אני לא יודע אם הוא באמת נכון. אבל הסלע הזה, זה היה אפילו לילדותנו, מפני שהיעד היה לשחות אליו, ויש, אתה רואה, בין הסלע הגדול והסלע הקטן שמשמאל, יש כן. מין בריכה כזאת. כן. ובבריכה הזאת היינו שוחים ומשחקים, ועל הסלע עומד היום דגל. במקום שעומד הדגל היה עולה אבא שלי, הוא היה קופץ משם לבריכה, שמכאן זה נראה פשוט, אבל יש סלעים תת ימיים. הוא היה צריך לעשות קפיצה ארוכה מאוד כדי לעבור אותם, ואני כל פעם הלב היה יורד למכנסיים, אבל אף פעם לא קרה לו שום דבר. אתה היית עומד ומסתכל? אני הייתי עומד ומסתכל, כן, אני עם כל הילדים. ולא, שובר הגלים לא היה, שובר הגלים שאתה רואה פה הוא לא היה, זה היה פתוח הכל. ובמקום שאתה רואה את סוכת המפיל שם למטה, זאת הייתה הסוכה שלו, וזה היה בעצם הבית השני שלי, פה אני... גדלתי רוב ימיי. זה לא המבנה הזה, זה מבנה... לא המבנה הזה, זה מבנה אחר, אבל הוא עומד באותו מקום מול הסלע. אז ממש זה המקום שבו... כן, זה המקום שבו ביליתי את כל שנות ילדותי ובחרותי. וזה היה גן עדן עלי אדמות. הים פה, אתם יכולים לראות עד היום כמה הוא יפה. וסוכת המציל הייתה הבית שלי, יכולתי לעלות שם. ואבא שלי נתן לי תמיד את כל הספירות שהיו לו, ויכולתי לשוט איתם, והיה לי ממש כיף. איתך, אתה לא נעשית יורד ים? לא, אני לא נעשיתי יורד ים. כמו שאבא שלי היה הכבשה השחורה במשפחה שלו, שכולם עורכי דין, אני הייתי הכבשה השחורה במשפחה של אבא שלי, שאני לא הלכתי לים. כל האחים שלי הם היו אנשי ים רציניים, למרות שהיום הם עוסקים בדברים אחרים. איתך גדלו ילדים שנעשו יורדי ים ומפקדי ים, מצביעי ים. כן, מי כן. מי הם? היו, כן. בכלל, כל הצעירים של בת ים, כולם היו אנשי ים. מפקד הדקר, יעקב רענן, שני אחים ברקאי, יומי ובומי, שאחד היה סגן מפקד הדקר והשני היה מפקד הלוויתן, שיחד עם הדקר שט על הארץ. יגאל תומרקין שגר מולי ועוד כל מיני דמויות של בת ים הוותיקה שכולנו היינו אנשי ים, כי הים הזה כבש אותנו. ועד היום אני, זה הדבר שאני הכי אוהב בחיים, זה הים. בגלל זה אתה גר ביפו? בגלל זה אני גר ביפו, בגלל זה חזרתי לכור מחצבתי לגור על יד הים. ואני לא מתחרט לרגע, כי אני לא חושב שיש דבר יותר יפה ויותר יותר מעניין מהים. בכל שעה משעות היום, בקיץ, בחורף, באביב, בסתיו, הוא שונה. כל גל לא דומה לגל הקודם. ואני יכול שעות ללכת עליו או להסתכל עליו, אף פעם לא משעמם לו. ואנחנו את הדברים הללו שומעים מיוסי גודארד שגדל כאן, כאשר אנחנו צופים על סלע אדם בחוף המרהיב של בת ים. תודה רבה לך, תודה רבה יוסי לך. גודארד.